אותנו מפקדי חילות האוויר של גרמניה וישראל לשים כנף אל כנף מעל ירושלים. משק כנפי ההיסטוריה נשמע היטב בשמי בירת ישראל. הרגליים שלנו נטועות עמוק באדמה, אנחנו לעולם לא נשכח, אבל הראש מורם, המבט לפנים, ואנחנו מסתכלים אל העתיד. בתוך זיכרון חשכת העבר, לעבר עתיד של תקווה ומחויבות עמוקה לחירות ישראל.